What's this? Rap Diamond Beats. וואלה, קיים של ישראל חזק, אבל אפשר להגן על הנשא בכל צרה, יהודים הם מותקפים, כל בינה סוחית, כל דימה זה המאמן מצחם. בסופים היהודים ינצחו את זה, כאלוקים יודעי אבדי מודעי על העמך של סולטן, המליך הגדי, מוכן לאמן את ישראלים להיות חזקים כמו נפצים של הגרירים. גם אז יהיו חזקים כמו נפצים של הגרירים, לא מבטיח לישראל לצחון מוחלט שיהיה. אבל ברור, אבל אני מוכן לכל קרב, כל מלחמה, כל תקפה, כל זירה, אם צריך, אז הלאה, ידע גם לנשמה, ערבים כמו רבים, על נייר, כמו הימים, איך מי יודע, כמו גוליית בשמשון וגיבור, קרו, איך מי יודע. נשים נפלאות, לא בעד הישראלים, לא בעד הערבים, ולא יוצא נגד אף אחד, אני פשוט נטרלי, סופר למען עם הזמן, נצחוק על כל הדרך, לבנק באותה נשימה בנסיעה, קורקינט בלילה, 23 בלי מאמץ. לא אין לך מושג על מי נפל, אתה גודל את כל השוטרים, דורס כל כמו דרובנים, כל העבריינים, פלבלים וטייזרים ורולות ובריונים אותי לא מזיזים. אז איך עוד תחליפו חציות, הלכו לשיעורים שבלט. כי רק אני, אנקד פאזר, אבו דורבוס שלכם, כולכם עצים, ניקולי היתרים כבר נשרפו בהפגנות, חטופים נשחטו עם הקולומבוס. מזמן, אז שאלות יהיו ננסים. בטח שלא ננסים, כי ברור לכולם שכולם זכותים ועייפים ונתחנים על הדם של כולכם, יש את הדם של הפצועים וסבתא מהמדרכה בקושי מגרדים. קונים שליחים ועובדים תאילנדים, בשקל 90. תגידו לי, אתם חושבים שאנחנו דפוקים? כן, הממשלה דפוקה, לפטר מיד את גורמי החלופה למדינת ישראל, אין בושה, לדפוק כל האזרחים במחירים יקרים. אם דסים לחול, אז כל הבנקים ריקים, לא נשאר כסף בכיסים, גם המגרדים מסכנים את העצים. על מה אתם מסתכלים? כל הבדיחות הם עליכם, הם המולץ בוזל, שלא יודע לדאוג איש לרעהו, כל הדרך לגאולה השלמה ולמשיח ארוכה, הרכבת אפילו לא בהתחלה, יאללה בית סלמן בעליו, נקניקים, אין לכם ביצים. כולכם בקרוב משבזים, לא לשכוח, בקרוב בינוי בינוי, לכל הנזקים שעשיתם בטח שתשלמו, סתמו סמרטוטים מסריחים מסרוחים. עבדים של 0-90, סוגל כולכם את כל הפצעים, ממלאיות, תחבושות ומלח. גס מקלל אתכם, מחזיק אתכם קצר, בגלל שאתם מרשים לעצמכם יותר מדי, עושים המון בלגן, שוכחים שיש זולת, שאתכם לא סופר. אז מוכרקת גומרת כמו שאני גומרת, דיס, גם את החיים שלכם יגמרו, אינשאללה, בקרוב מאוד. אתה פיקח מאוד. אתה חכם מאוד.